כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. יש שני דברים שאני ממש אוהבת בחורף. הראשון זה גלידה, כי מי לא אוהב גלידה בחורף? והשני, עוגת שמרים. ברור כאילו. גלידות נסטלה אתגרו אותי לעשות אחד לאחד את הקוקילידה שלהם, אז אם עדיין לא ראיתם את הסרטון הזה, אני משאירה לכם קישור כאן בתיבת המידע. היום אני הולכת לתת לכם את המתכון שלי לעוגת שמרים. אפשר להכין אותה איך שאתם אוהבים, בצורת רולדה, בצורת בורג, עם איזה מילוי שבא לכם. היום בחרתי להראות לכם את הגרסה שלי, עוגת שמרים כדורים. עוגה שמורכבת כולה מכדורים נתלשים, ובתוך כל כדור מילוי ביתי מפתיע. מתכון מושחת במיוחד, ואני מזהירה אתכם מראש. אתם תשבו בפוך, ואתם לא תפסיקו לאכול עד שהיא תיגמר. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל במילוי. נמיס במיקרו 150 גרם שוקולד מריר עם 100 מיל שמנת מתוקה. נערבב עד להמסה מלאה ונוסיף ביצה. נערבב ונכניס למקרר לחצי שעה. נעביר לסקית צילוף עם צנטר עגול, אפשר גם בלי צנטר, ונזלף טיפות על גבי נייר אפייה. נכניס למקפיא לשעה. נכין את הבצק. במיקסר נשים כוס חלב פושר, 25 גרם שמרים טריים ורבע כוס סוכר, ונערבל. נוסיף ביצה ושני חלמונים וארבע וחצי כוסות קמח. השתמשתי בכוס מדידה. נלו 7 דקות, זה ממש חשוב להתפתחות גלוטן בבצק, ונוסיף 50 גרם חמאה או מחמאה מומסת. לוקח לזמן להתאמה בבצק, אבל סבלנות וזה קורה. ולסיום, כפית מלח. וככה הבצק שלנו אמור להיראות, הוא קצת דביק, אבל זה מעולה. נעביר את הבצק לקערה משומנת ונרסס עליו ספרי שמן. ניתן לבצק לתפוח כשעה עד הכפלת הנפח. ונעבור לחלק האהוב עליי, הפינצ'ור. שימו לב איזה בצק מוש. נרדד את הבצק על משטח מקומח. ונקרוץ עיגולים, אפשר גם בעזרת כוס. נניח בתוך כל עיגול את טיפות השוקולד שהכנו, או אפשר נוטלה או לוטוס, מה שבא לכם, ונסגור לכדור. נטבול כל כדור בחמאה או שמן ונצפה בסוכר. השתמשתי בתבנית קוטר 22 ואני מניחה בפנים קופסת שימורים שציפיתי בנייר אפייה. חשוב לרוקן את הקופסה, מה שלא עשיתי, מזל שנזכרתי לפני שהכנסתי לתנור, ונכניס פנימה את הכדורים. נטפיח הפעם חצי שעה ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-40 דקות. כשהעוגה מעט התקררה, נוציא את קופסת השימורים. ואתם יודעים שאני מתה על שחיתות, אז הוספתי מעל שוקולד מריר מומס ושוקולד לבן מומס. וטאדאם! עוגת שמרים כדורים ממכרת. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הקינוח שאתם הכי אוהבים לאכול בחורף. העוגה רק יצאה מהתנור ואני ככה תלשתי לעיגול, ונעבור למבחן הטעימה.